מה נשמע חברים וחברות, אתם על קשת פייננס, ברוכים השבים וברוכות השבות לערוץ היוטיוב שלי, ואם אתם חדשים או חדשות בערוץ, אני מזמין אתכם ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ולהצטרף אליי למסע מטורף בעולמות של שוק ההון, בעולמות הכסף שלכם, אג"חים, אופציות, מדדים, שיטות השקעה, ניתוח של גרפים, ניתוח של דוחות כספיים, ניתוח של נרות יפנים, מהכל יהיה כאן בערוץ. ואם בערוצים עסקינן, אני מזמין אתכם גם לעקוב אחר עמוד האינסטגרם שלי, קשת.פייננס באנגלית, שם יש לכם דיווחים בזמן אמת, חדשות כלכליות, פושים, כל מה שאתם צריכים לדעת כדי להתחיל וגם להיות מתקדמים יותר בעולמות של שוק ההון, וכשתרגישו בשלים ומוכנים, מוזמנים לשלוח לי הודעה בפרטי באינסטגרם, ואצרף אתכם לקהילה שלי, קהילה של קשת פייננס בוואטסאפ, קהילה חינמית לחלוטין, היחידה בארץ שנותנת תוכן ששווה באמת זהב. אנחנו שולחים סטאפים, כמעט כל יום עולים סטאפים חדשים, מתייעצים, מדברים, כל אחד שולח את הגרפים שלו, ניתוחים של דוחות כספיים, ניתוחים של גרפים, הכל מהכל יש שם ברמה הכי מקצועית שיש, ולא לוקחים מכם שקל, אז אתם יותר ממוזמנים. והיום, לאור המון שאלות ואי הבנות שלכם באינסטגרם או בוואטסאפ או בכל מקום שאני פועל בו, החלטתי להכין לכם סרטון שיסביר פעם אחת ולתמיד, אבל בצורה הכי פרקטית שיש, ובצורה של המקצוענים, איך הם מסתכלים ובוחנים את הסוגיות האלו, כי בנושא הזה שאני תכף אציג אותו, לרוב הסרטונים שאני ראיתי בנושא הזה מסבירים כמו לילדים בני 3, ואני אסביר לכם את זה בדיוק איך שהמקצוענים מסתכלים על זה. אז אני מדבר כמובן, כמו שאתם כבר רואים מההתחלה, אינפלציה, ריבית וכל מה שביניהן. מה זאת אומרת? נגדיר מהי אינפלציה, מה גורם לאינפלציה, איך נלחמים באינפלציה, מה קשורה הריבית, מה היא עושה כשהריבית גבוהה, מה קורה כשהריבית נמוכה יותר, מי בכלל שולט בריבית, ונסיים בגרפים, כאשר אני אראה לכם בסביבה שהפד כבר מאותת לנו על הורדת ריבית ב-2024 והמשך הורדות ב-2025, ובכלל אם דונלד טראמפ ייבחר, ושוב אין לי שום דעה פוליטית בעניין פה, אבל אם הוא ייבחר, אנחנו יודעים שהמדיניות שלו היא להוריד ריבית מהר, כבר נראה לכם כמה מדדים ואפיקי השקעה שכדאי לכם לשים עליהם עין לקראת הורדות ריבית, כי הם מושפעים מאוד מהריביות הגבוהות או מהנמוכות. וכמובן אני אתחיל, או לפני שאתחיל את הסרטון, אני רוצה להגיד כמו תמיד שהאמור אינו המלצה או ייעוץ פיננסי, אני חווה דעתי בלבד, בתקווה איתכם ללמוד ולדעת יחד יותר טוב בשוק ההון. אז בואו נתחיל אינפלציה, ריבית וכל מה שביניהן. אז בשביל להבין את המשפט הזה בכלל, קודם כל צריך להבין מהי אינפלציה. אז אינפלציה היא מושג מאוד פשוט והיא שווה עליית מחירים רוחבית. מה זאת אומרת עליית מחירים רוחבית? אני לא מתכוון לעליית מחירים רק במכולת או רק במסעדה הקרובה אל ביתכם, אני מתכוון לעליית מחירים בכל מוצרי הצריכה שאתם צורכים. אוקיי? תכף נעבור אילו מוצרים יש, אילו סקטורים יש לדוגמה, אבל חשוב להבין שזו עליית מחירים רוחבית. אוקיי? לא רק בסופר, לא רק במכולת, לא רק במסעדה שאתם מכירים, לא רק בזרה, עליית מחירים בכל הסקטורים השונים שאתם כצרכנים צורכים. איך מודדים את עליית המחירים הזאת? אוקיי, אז אינפלציה היא עליית מחירים. ולמה אגב אמרתי דבר שהוא כל כך כביכול פשוט, שאינפלציה שווה עליית מחירים רוחבית? כי שמעתי הרבה שטויות של אנשים בערוצים אחרים שאומרים שאינפלציה זה שחיקה של הכסף שלנו. זה כבר אומר שהם לא למדו כלום ושהם לא יודעים כלכלה, כיוון שאינפלציה היא לא שחיקה של הכסף. שחיקה של הכסף היא תוצאה של אינפלציה שהיא בעצם עליית מחירים. למה? כי אם עלו המחירים, בואו ניקח לדוגמה כסף ששוכב בעובר ושב אצלכם בחשבון. בעובר ושב שלכם לא מקבלים ריבית, אוקיי? הכסף שוכב ונשאר אותו דבר כמו שהוא. לדוגמה, יש לכם 100,000 שקל שם. והמוצרים שלנו כל פעם מתייקרים. אתם יודעים הרי, הסופר והטיסות שלנו לחול והמסעדות וכל השירותים שאנחנו צורכים כצרכנים הולכים ומתייקרים. והכסף שלנו נשאר אותו דבר. כלומר, נשארנו עם משוואה מאוד פשוטה. הכסף נשאר אותו ערך, הערך של היוקר המחיה עולה, לכן כשתוציאו את הכסף ותנסו לבזבז, יהיה לכם מאוד קשה, כי הכסף שלכם כבר לא שווה מה שהוא היה, הוא בעצם נשרף כתוצאה מהאינפלציה, שהאינפלציה היא עליית המחירים. אוקיי? כלומר, אינפלציה, חשוב להעביר את זה, זה לא שחיקה של הכסף שלכם, היא עליית מחירים שגורמת לשחיקה של הכסף שלכם. יפה. אז איך מודדים את עליית המחירים הזאת? על ידי משהו מאוד פשוט. יש גוף בארץ וגם אגב בארצות הברית, כל מה שאני אומר פה נמדד באותן צורות כמעט בדיוק
בארצות הברית ובאירופה וגם בארץ. יש גוף שנקרא, לדוגמה בארץ הוא נקרא הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יושבים שם אנשים מאוד חכמים ומנוסים, שעושים מדגם במדינה, כלומר, אם זה בארצות הברית או אם זה אצלנו בארץ, לוקחים המון בתי אב, בתי אב זה כלומר משפחות, ובודקים את נתוני הצריכה שלהם, אוקיי? רואים כמה הם הוציאו, לדוגמה, בחודש שעבר, כי מדד המחירים מתפרסם כל חודש, אוקיי? ולפעמים גם שנה מול שנה מודדים אותו. זו שיטת מדידה שהיא מקובלת גם בארצות הברית, גם פה בארץ, כל חודש אבל מפורסם אל מול החודש הקודם. כלומר, בכמה עלו בחודש האחרון המחירים של המוצרים שאנחנו צורכים כמשפחות, אז בודקים את הדבר הזה, ואז אומרים, הייתה עליית מחירים חודש מול חודש של כך וכך, אוקיי? לדוגמה, בואו נעשה דבר כזה, בין מרץ לאפריל, היה במרץ בדקנו, והייתה עליית מחירים של, האינפלציה עמדה על שיעור של 3%, ובאפריל בדקנו, והאינפלציה הייתה כל חודש מרץ 3.2%. אוקיי? אז כמה עלו המחירים בין מרץ לאפריל? אנחנו יכולים להגיד ב-0.2. בסדר? ככה מודדים את זה, כל חודש מתפרסם המדד גם בארץ וגם בארצות הברית. ועכשיו בואו נראה דוגמה. אחד המדדים המוכרים ביותר, מדד המחירים לצרכן האמריקאי, שאנחנו יודעים, או לא יודעים, מי שלא יודע, קוראים לו ה-CPI, שבקיצור זה תרגום באנגלית למדד המחירים לצרכן, זה נקרא Consumer Price Index, אוקיי? בואו נראה מה הוא מכיל ולמה התכוונתי בכך שאמרתי עליית מחירים רוחבית בכל הסקטורים, או ברוב הסקטורים שאנחנו צורכים. אז תראו, יש לנו פה קודם כל המון סוגים של הוצאות כצרכנים, כמו Education and Communications, שזה חינוך ותקשורת, ויש לנו Medical Care, לדוגמה, רפואה, ויש לנו Transportation, אם זה תחבורה ציבורית, אם זה טיסות שאנחנו מזמינים ולוקחים, יש לנו Apparel, שזה הלבשה, כל הבגדים שאנחנו קונים, Housing, שזה דיור, שכירויות, כל הדברים האלו, food and beverages, כלומר מסעדנות, כל הדברים שאנחנו יוצאים למסעדות וכל הדבר הזה, ויש לנו עוד others, ויש לנו גם recreation ועוד המון דברים שבודקים, אבל אלה העיקריים, והם גם מחולקים, זאת אומרת, למשקלים, הם משוקללים, הם לא כל אחד נבדק 1 חלקי כל מה שבדקנו, כלומר, housing לדוגמה, אתם רואים שמקבל את המשקל הרב ביותר, הדיור 42%, לכן כל פעם שמתפרסם המדד הזה, אנחנו שומעים על כל מיני אנשים so called חכמים שאומרים, אבל אם ננקה את ההאוזינג, אז נראה שאין אינפלציה באמת. בטח, כי ההאוזינג הוא כמעט חצי מהמדד הזה, אז ברור שאם תנקה אותו זה יראה שלא הייתה עליית מחירים. אתם מבינים? אז זה משוקלל, כל אחד מקבל את האחוז שלו מתוך ההוגה הזאת, ואנחנו מודדים את זה חודש מול חודש, גם שנה מול שנה. יפה. מה גורם לעלייה במחירים? חודש מול חודש, שנה מול שנה, אבל הבנו מה זו אינפלציה, זה עליית מחירים, יוקר מחיה. הבנו איך מודדים אותה, לשכת מרכזית לסטטיסטיקה עושה מדגם של משפחות באותה מדינה, ובודקת את מוצרי הצריכה שלהם חודש מול חודש, והאם התייקר הסל מוצרים שהם צורכים, ואנחנו רוצים לשאול את עצמנו מה גורם לאינפלציה, אוקיי? כי למה יש בכלל עליית מחירים? אז מה הגורם? יש כמה גורמים בכלכלה, אבל הגורם העיקרי הוא ביקושים. כלומר, הצרכנים, אנחנו מבזבזים המון כסף בקצב עולה, יותר ויותר כסף. כלומר, אם הוצאנו על האוזינג, לדוגמה, סתם, אני זורק מיליארד שקלים ב-2023, ב-2024 הוצאנו 2 מיליארד, אתם רואים שהביקושים להאוזינג עלו, סתם לדוגמה, אוקיי? המספרים כמובן מומצאים לצורך הדוגמה. כלומר, הביקושים שלנו, בואו ניתן דוגמה מהחיים, לדוגמה, יש איזושהי נעל יוקרתית שכולם רוצים ואנחנו מאוד, הביקוש גבוה אליה, מה קורה בדרך כלל עם הדבר הזה? למוכר, ליצרן, נגמר המלאי בסופו של דבר, בגלל כמות האנשים שקונה וקונה ומבזבזת יותר ויותר. מה הוא יכול לעשות? להעלות את המחירים, אז הוא מעלה מחירים, וככה קורה בצורה רוחבית. יש יותר ויותר ביקוש להאוזינג ולפודס ולריקריאשן ולמדיקל קר ולטרנספורטיישן, לכל הסקטורים יש ביקושים עולים, וכשיש ביקושים עולים והבזבוז שלנו כצרכנים עולה ועולה ועולה, היצרנים חייבים להרים את המחיר, גם שלא ייגמר להם במלאי, וגם בכלכלה פשוטה אנחנו יודעים שככל שמוצר מבוקש יותר, ככה המחיר שלו עולה. זה הגורם לעליית המחירים.
אז אנחנו אומרים, אוקיי, אבל אם יעלו ויעלו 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 את המחירים, אז איך נתמודד עם זה? הכל יהיה יקר ויקר פי כמה וכמה. אז איך נלחמים באינפלציה הזאת? איך נלחמים ביוקר המחיה? יש גוף שבארץ קוראים לו בנק ישראל, בארצות הברית הוא נקרא הבנק הפדרלי, או בקיצור הפד, אני בטוח ששמעתם את המונח הזה, תסלחו לי על קישורי הציור הקלוקלים שלי, אבל אנחנו לא בשיעור ציור, אנחנו פה להדגים את בנק ישראל, או המקביל האמריקאי שלו, הפד. אז הגוף הזה הוא בראשו או נגיד בנק ישראל, או יור הפד, נכון לזמן סרטון זה ג'רום פאוול, הוא אמון על הריבית. מה זה אומר הריבית? אני לא אכנס איתכם למונחים הכלכליים הבאמת פנימיים של כל התוואי ריבית לבנקים הפרטיים או דברים כאלו, אבל יש את ריבית בנק ישראל, אני בטוח ששמעתם את ההגדרה הזאת, וזה לא נקרא פריים, פריים זה ריבית של בנק ישראל פלוס מרווח של הבנקים בתוספת משהו, אז זה לא פריים, זה ריבית בנק ישראל, ובארצות הברית זה הריבית, קוראים לזה גם הריבית המדינית של ארצות הברית, אוקיי? אז הגוף הזה אחראי על הורדה או העלאת ריבית. עכשיו, למה מעלים ריבית כאשר יש אינפלציה, שיעור אינפלציה הולך וגובר? אוקיי? כי הרי הבנו שאם המחירים יעלו ויעלו ויעלו כל הזמן, לא נוכל להתקיים ככה. זה יגרום לנו לפשוט את הרגל, כי אנחנו מבזבזים יותר והמחירים עולים כל הזמן. לכן לא יישאר לנו כסף. בא הפד או בנק ישראל, בוא ניקח באמריקה, בסדר? בוא ניקח הפד. הפד בא ואומר, אני מעלה עכשיו את שיעור הריבית במשק. מה זה אומר להעלות את שיעור הריבית במשק? אנחנו יודעים שכשהריבית גבוהה, יש לנו בבנק חסכונות, יש לנו אפיקי חיסכון, כל מיני אג"חים למיניהם, כל מיני קרנות כספיות, או כל מיני קרנות השתלמות, וזה לא פרסומת לשום חיסכון או שום אפיק בנקאי כלשהו אחר, או של בית השקעות. ממש לא, אני רק מסביר לכם מה הרציונל מאחורי להעלות את הריבית, והפד אומר לעצמו, אוקיי, במקום לבזבז, כי הרי אמרנו הבעיה, למה יש עליית מחירים? בגלל שאנחנו מבזבזים, הביקושים גבוהים, אנחנו כל הזמן מוציאים יותר ויותר כסף. אז במקום לבזבז כסף, אנחנו נשים את הכסף שלנו בחיסכון, אוקיי? אנחנו ניקח את הכסף ונשים אותו בבנק. עכשיו, מה הבעיה? למה זה, ואיך זה מתקשר לשוק ההון? שוק ההון זה מקום שיש בו סיכון. אוקיי? אמנם אנחנו מצפים לתשואה גבוהה, ותשואה זה אחוז גבוה של החזר על הכסף שלנו, אבל אנחנו מסתכנים בשוק ההון. כלומר, אפילו מדד ה-S&P שהוא באמת מדד מצוין, והמדד של המניות המצוינות, ושל פיזור מטורף, ובאמת הוא נחשב הכי חסר סיכון בשוק ההון לדעתי, אבל אפילו הוא נחשב מסוכן יחסית, אוקיי? כיוון שאם אחת כמו מייקרוסופט, NVIDIA, פתאום קורסת, חלילה, אני לא אומר או לא מאחל שזה יקרה, אבל יש פה סיכון, אתם חייבים להבין שבשוק ההון יש תמיד סיכון. אז אנשים מוציאים את הכסף שלהם משוק ההון, כשהריבית עולה, ושמים אותו בבנק, או בחסכונות, או באפיקים כאלו, שהריבית בהם עכשיו גבוהה, הם מקבלים תשואה יחסית גבוהה, ללא סיכון. אוקיי? כי כשאנחנו שמים את הכסף בחיסכון, זה לא כמו לשים על מניה. בחיסכון יש לנו תשואה מסוימת שמתחייבים לנו עליה, אוקיי? האם נותנים לנו פה בישראל את הריבית שהיא עולה, בדיוק את הריבית הגבוהה הזאת בחסכונות או בכל מיני אפיקים בנקאיים או בתי השקעות? אני לא חושב, אוקיי? תסלחו לי, אבל אני ממש לא חושב, אוקיי? במשכנתה לעומת זאת או בהלוואות, ברור שנקבל את כל הריבית הגבוהה והענקית הזאת. ופה אני נכנס עוד פעם לשוק ההון. למה חברות סובלות מריבית גבוהה, מסביבה של העלאות ריבית, אוקיי? ולמה זה גרוע להם שהאינפלציה תלך ותעלה? יש המון חברות, אוקיי? בעיקרון כולן סובלות מריבית גבוהה, אבל יש כאלה שהרבה יותר, תכף נסתכל גם מי, שסובלות מסביבת ריבית גבוהה. ולמה? חברות קטנות, חברות תעשייה, חברות של תשתיות, כל מיני חברות כאלו שנשענות על הרבה הלוואות וחוב, אוקיי? ככל שיש להם יותר חוב, כשמעלים להם את הריבית, אז החוב הזה עולה גם כן, כי הריבית נהיית גבוהה וההלוואות מתייקרות. כלומר, הכסף שלהם שהם לקחו כמינוף, כהלוואה, מתייקר להם כאשר הריבית עולה. לכן הן מתקשות להחזיר את הכסף ונקלעות בהרבה מקרים לבעיות כלכליות ואפילו קריסה של חברות שלמות. לכן אנחנו כמשקיעים בשוק ההון תמיד מצפים שהאינפלציה תהיה חלשה ובאמת
הפד או בנק ישראל יורידו את הריבית. אוקיי? כי כשהם ירידו ריבית, ההלוואות יוזלו, והחברות האלה יוכלו לנשום לרווחה ולהמשיך בפעילות הצומחת שלהן. אוקיי? אז הבנו מהי אינפלציה, עליית מחירים. הבנו שכדי להילחם באינפלציה, אנחנו צריכים להעלות את הריבית, מה שיעצור אותנו, הצרכנים, מלבזבז, יעצור את הביקושים. בגלל זה מעלים ריבית, זה עוצר את הביקושים של הצרכנים. הצרכנים לוקחים את הכסף מהבזבוזים שלהם, כולל משוק ההון, שם יש סיכון, ושמים באפיקים בנקאיים או השקעתיים אחרים שאין בהם סיכון במרכאות. אוקיי? האם זה טוב או לא טוב? אנחנו לא נעבור על זה פה בסרטון הזה. זה לא סרטון שסוקר אפיקי השקעה, זה סרטון שמסביר מה האינפלציה. אז אני לא אומר את הדעה שלי האם זה טוב או לא טוב, אבל אנחנו יודעים שכאשר הריבית גבוהה ואנחנו בסביבת אינפלציה הולכת ועולה וריביות שהולכות ועולות, או ריביות שנשארות על כנן אבל גבוהות, אנחנו יודעים שזה פחות טוב לנו, פחות טוב גם לחברות ולסקטורים שלמים שבאמת ההלוואות שלהם מתייקרות בגלל הריבית הזאת, וקשה להם יותר להחזיר את החובות. ועכשיו שהבנו את כל הדבר הזה, בואו נלך לכמה חברות לאחרונה התחילו איזושהי תנועה מאוד מאוד משמחת של מגמת עלייה. ולמה? הפד שבראשו ג'רום פאוול, יו"ר הפד בארצות הברית, מאותת כבר הרבה זמן על איזושהי סוג של אולי הורדת ריבית עוד השנה ב-2024, ועל המשך הורדות ב-2025. עוד יותר עכשיו כשטראמפ מוביל בסקרים נכון לזמן סרטון זה, אנחנו יודעים שהמדיניות שלו היא ממש להורדות ריבית בצורה קיצונית. אגב, מה שגם יכול להיות טיפה מסוכן, אם אתה מוריד בצורה מהירה ומאוד קיצונית את הריבית, אתה יכול להיכנס שוב פעם למעגל כזה, שאתה מוריד ריבית, אנשים חוזרים לבזבז הרבה, ואז עוד פעם נוצרת אינפלציה, ועוד פעם צריך לעלות ריבית. אז צריך לשים לב שזה איזשהו מעגל כזה שצריך להישאר מאוזן, כי זה בסדר שהמחירים יעלו, זה אומר שאנשים קונים, זה אומר שהיצרנים מוכרים, יש הנאה של הכלכלה, אבל צריך לבקר שזו יהיה אחוז מסוים שהמדינה יכולה להשתלט עליה. ובואו נעבור לגרפים. אז הקרן הראשונה שאני רוצה להראות לכם שבאמת מושפעת מאוד מסביבת הריבית הגבוהה, אנחנו יכולים לראות שפה בערך התחילו העלאות הריבית ב-2023, תחילת 23, גם בארץ, גם בארצות הברית, ותראו מה זה עשה, תראו את הצלילה באמת המטורפת הזאת בקו ישר אחד למטה, וצללו ממחיר של $65 למחיר של $34, זה המון, זה ירידה ענקית, וכמובן מתחת לממוצע. אנחנו רואים שנתקענו בממוצע, ואנחנו רואים שפרצנו אותו לא מזמן, ואנחנו מדשדשים עליו כרגע, כי עדיין הפד לא החלטי אם הוא מוריד ריבית או לא מוריד ריבית. אז אני מדבר על קרן הסל הראשונה, היא נקראת KRE, זה קרן שמאגדת את הבנקים האזוריים בארצות הברית. אוקיי? הבנקים האזוריים הם חברות לא באמת מאוד גדולות, לא כמו בנקים שאתם מכירים, התאגידים הענקיים בארצות הברית, אלא בנקים שגם יש להם הרבה חובות, וגם ללקוחות שלהם יש הרבה חובות אליהן. לכן זה גם סיכון שהריבית גבוהה והלקוחות לא יחזירו להם את הכסף, כי הריבית גבוהה. אז אנחנו רואים שה-KRE באמת מושפע מהריבית, כי תראו מה קרה לו מאז שהריבית עלתה, אנחנו רואים את הצלילה הזאת, ואנחנו רואים תחילתו של שיקום, חדי העין אפילו יבחינו, באיזשהו, אני יודע שפה ברח לו שפל אחד, אבל אנחנו רואים כן מגמה של שפלים עולים, אחרי הצלילה הזאת, כן מגמה של שיקום, ואפשר אפילו לעשות פה איזשהו משולש כזה, אתם רואים שההתכנסות עוד מעט מגיעה לסופה, ואם אני אתקרב ברזולוציה, אנחנו יכולים לראות שיש פריצה של ממוצע 150, והוא גם מתחיל קצת לעלות למעלה, שזה סימן מעולה וחיובי. אז זה אחד, שימו עין על ה-KRE, כי אם יהיו הורדות ריבית הוא יושפע מאוד, ולדעתי, כן, יעלה, וזה לא ייעוץ, לא המלצה, מה שבא לכם, אני רק מאיר את עיניכם. השני, אתם מכירים אותו טוב מאוד, הראסל, המושפע של הריבית, ולמה? וגם פה אגב אתם רואים את המגמת עלייה, ההתאוששות, הממוצע שמתחיל לעלות כלפי מעלה, שפלים עולים, ופה כבר ממש יש לנו משולש עולה, אתם מכירים כבר את הצורה הזאת, היא צורה מאוד חזקה, כמובן נתמכנו פה, ואנחנו מתחילים שוב פעם להיכנס לתוך המשולש, אבל הראסל 2000, הטיקר שלו שאני מראה לכם הוא IWM,
מורכב מהמון, קצת מעל, קצת מתחת, סליחה, ל-2,000 חברות, אבל הוא נקרא ראסל 2,000, הוא מורכב מהמון המון חברות שנקראות small cap company, חברות קטנות, חברות צמיחה, שיושבות על המון המון הלוואות, ואתם כבר מבינים למה הריבית משפיעה, כי ההלוואות שלהם מאוד יקרות כרגע בסביבת הריבית הגבוהה. לכן גם פה, כשהריבית תרד, החברות האלה יחזרו לצמוח, והרווחיות שלהם, אם היא תשתפר גם, אז אנחנו נראה את הראסל עולה, ולא סתם נוצר פה המשולש הזה. שימו לב שהגרפים מספרים לנו, עכשיו, לפני שהורידו ריבית, הם מספרים לנו שהמשקיעים כבר מתחילים להריח איזושהי הורדה או תנועה למעלה. שימו לב, יש לנו שפלים עולים גם פה, משולש עולה, יש לנו פה את ההתנגדות הסטטית, כל מה שמשולש עולה מורכב ממנו, ואם תהיה פריצה של המשולש העולה הזה, אתם יודעים, יש לנו כבר טארגט פה ל-244, שהוא היה בנובמבר 21. גם פה אתם יכולים לראות את הצלילה בתחילת הורדות הריבית, והראסל, דשדש פה המון המון, אבל עכשיו הוא מתחיל להשתקם, אז גם הראסל שווה לשים עליו עין. ואחרון הוא סקטור הפיננסים, XLF, סקטור הפיננסים. בואו רגע ניכנס, נראה מה יש בתוכו. אז הנה, אתם יכולים לראות שבסקטור הזה יש לנו את ברקשר האת'ווי של וורן באפט, יש לנו את JP מורגן, יש לנו ויזה, יש לנו מאסטרקארד, בנק אוף אמריקה, וולש פארגו, גולדמן סאקס, S&P גלובל, אמריקן אקספרס, פרוגרסיב קופריישן. יש לנו המון המון שאתם מכירים שהם תאגידים גדולים, פחות חברות טכנולוגיה כמו שאתם רואים פה, לכן הריבית משפיעה על הסקטור הזה גם בצורה מאוד גבוהה. הריבית משפיעה על הסקטור הפיננסי, וגם פה אתם יכולים לראות את אותו מוטיב, יש לנו שפלים שעולים, פה זה פחות משולש עולה, אלא יותר איזשהו דגל שפונה למעלה, איזה משולש כזה שעולה כולו, גם השיאים עולים, גם השפלים עולים, סימן של מגמת עלייה, קצת רחוק יותר מהממוצע, מהראסל ומה-KRE, אבל אני חושב שגם הוא, ברגע שהריבית תרד, יש לו פוטנציאל מאוד גבוה, ושוב חשוב להזכיר, האמור אינו ייעוץ פיננסי או המלצה לפעולה. שימו לב שהוא מאוד דומה לראסל בצורה שלו, אם תסתכלו פה, הוא כבר עשה איזושהי תנועה למעלה, הראסל עדיין לא, כי תסתכלו אותו, כל ההודעות של הטריידינג והוא קופצות, תסתכלו את ה-XLF, הוא דומה מאוד לראסל, בואו נחזור לראסל, תסתכלו את הראסל, רגע, נעשה רזולוציה נמוכה יותר, אתם רואים, גם פה יש לנו את הירידה, דשדוש, והראסל עדיין לא הגיע לעלייה הזאת שה-XLF עשה, תסתכלו, אתם רואים? ה-XLF ירידה, דשדוש ועלייה. אז יש לנו פוטנציאל גם ב-XLF, גם בראסל, גם ב-KRE, ובעוד המון סקטורים שמושפעים מהריבית. תחקרו על זה, תקראו על זה, כי כשתהיה הורדת ריבית, שלושת אלה בטוח יעלו למעלה. אז תודה רבה שהייתם איתי, אני מקווה שהבנתם, ואני אשמח אם תשאירו לייק, תעשו סאבסקרייב, תשאירו איזה תגובה טובה. אז אני הייתי קשת פייננס, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. תודה רבה.